יום המשפחה 2015. אבות הם שותפים מלאים בבית. אבל לצערי, סקר שיצא לאחרונה מראה, כשזה מגיע לכביסה, רוב הנשים עדיין לא סומכות עלינו. או, מחבס גאה! למה להתבייש? אבות, היום הוא יום המשפחה, ודווקא היום הגיע הזמן שנתחיל לקחת אחריות. אם אנחנו יכולים להחליף חיתולים, ולשטוף כלים, ולהכין פסטה עם קטשופ, אין סיבה שלא נחבס. אז הישירו מבט אל הנשים שלכם, ותגידו בעוז, קוש קוש, קוש קוש, תשמחי עליי. תשמחי עליי. בזכות הטכנולוגיה של אריאל קפסולות 3x1, גם אני מסוגל לעשות כביסה מושלמת. אז קדימה, תצהירו קבל עם ופייסבוק. מהיום, גם אני עושה כביסה. תקבלו בסופר פארם את אריאל קפסולות 3x1, מתנה. מהיום, כל האבות בישראל מתחילים לחבס. לחצו כאן והצטרפו למהפכת הכביסה של אריאל. אל תדאגו, זה מסנבר רק בפרסומת.